ערב טוב לכם, ותודה רבה על ההזדמנות להיות כאן. מאוד נהניתי מההרצאות הקודמות, ותודה רבה לך, פרופסור שחאדה. אמנם כובע של קרדיולוגית, ואני מוקפת אנדוקרינולוגים, אבל לא בכדי ולא סתם, כי למעשה אנחנו מבינים, וכל אלה שיושבים כרגע ומקשיבים לנו, שלסוכרת, עצם הרגע הזה שבו אובחנתם ומאובחנים עם מחלת הסוכרת, יש לאורך עשרות השנים הלאה הרבה מאוד תופעות שתיתכנה באיברים שונים ופגיעות באיברים שונים. הדגש שאני אדגיש הוא באמת החלק המקרו-וסקולרי, ודווקא הפעם אולי קצת פחות על הלב וקצת יותר על המוח, אבל לא מעט גם וגם. כשאנחנו מסתכלים למעשה על מחלת הסוכרת, אנחנו מבינים בתוך התהליך הזה שאנחנו בנוכחות רמת הסוכר הגבוהה מביאים את הגוף לתהליכים דלקתיים פעילים, שלימים משפיעים על הרקמות בצורות שונות. אנחנו יכולים דרך מחלת הסוכרת לראות פגיעה בדפנות כלי הדם. בעצם דפנות כלי הדם שלנו צריכים להיות אטומים לכל דבר, צינור ממטרה שתשקה והדשא יישאר ירוק לתמיד. שריר הלב, רקמת המוח, רקמת הכליה, כלי הדם ברגליים שתזרים את הדם, אבל ולא רק במחלת הסכרת, אבל בעיקר ובצורה מאוד בולטת במחלת הסכרת, אנחנו רואים מוקדם שהדופן הפנימית של כלי הדם הופכת להיות חדירה, והיא חדירה בגלל נוכחות הסוכרים הגבוהים, והדלקת שפורצת מאפשרת כניסה של שומן והיווצרות של היצרויות בכלי הדם. זו אחת הסיבות, אולי משמעותיות ביותר, שאם לפעמים אנחנו מתבלבלים ואנחנו חושבים שאולי העולם השתנה קצת ויש המון טיפולים לסוכרת, להשמנה, למחלה קרדיו-וסקולרית ללב ולמוח, אז התשובה היא שזה עדיין, כשאנחנו שמים ביחד את כל המקרו-וסקולר דיזיז, זה סיבת המוות מספר אחת, והיא נמצאת עדיין בפסגה הזאת לצערי בזכות מחלה בעורקים הכליליים בעיקר, ומחלה בעורקי המוח. אז כשאנחנו מדברים על המשמעויות האלה, אתם רואים כאן את המספרים, כשליש מהמטופלים עם מחלת סוכרת, יהיה להם סוג כזה או אחר, אוקיי, של ביטוי במחלות המקרו-וסקולר, בין אם זה יהיה התקף לב, או כבר צנתור, או ניתוח מעקפים, או אוטם מוחי, או אפילו הידרדרות ודמנציה במוח. כל אלה למעשה יתקפו את חולי הסוכרת לאורך ציר הזמן. וכשאנחנו היום רואים את הפרוג'קשן, את התחזית לשנים הלאה, אנחנו מדברים על מיליונים של עשרות, של מאות מיליונים, שלמעשה תוך כדי הגדילה בכמות חולי הסוכרת, איתם ביחד גם הגדילה בתחלואה קרדיו-וסקולרית. החלטתי דקה לפני שאנחנו ניפגש היום, לספור היום במחלקה שלי בבית החולים בני ציון, את כמות החולים מתוך 20 המיטות של הטיפול נמרץ לב, כמה מתוכם היו מטופלים שהיום מאושפזים עם אירוע לבבי, ויש להם גם הבחנה של סוכרת. אם אני אקח את השנים אחורה, 20 שנה אחורה, מ-2023 ל-2003, כמות החולים שעברו התקפי לב והם גם סוכרתיים, נע בין 18% ל-20%. אחרים היו אנשים מעשנים, עם כולסטרול, אנשים עם רקע גנטי משפחתי, מכל מיני סיבות, אבל סוכרתיים עם התקפי לב, שהיינו עוברים ורואים בביקור הבוקר במחלקה, הם היו כחמישית. אז ספרתי בשבילכם הבוקר, ואנחנו הגענו למעל 55% מהאנשים שהם עם התקף לב, ויש גם הבחנה של סוכרת וסוכרת מסוג 2. יותר מזה אני אספר לכם, שבפילוח הזה גם הסתכלתי כמה מתוכם הם מתחת לגיל 50. ומתחת לגיל 50 החולים שעברו התקפי לב היו לא 55%, הם היו 70% מהחולים. זאת אומרת,
צעירים עושים התקפי לב מתחת לגיל 50, ברובם הם כבר סוכרת מסוג 2. אם אנחנו מסתכלים קצת, אלה גרפים ושקפים מתוך קווים מנחים אירופה, האיגוד הקרדיולוגי האירופאי שישראל היא חלק מתוכו, כתבו קווים מנחים והרבה מאוד מידע על הנושא בשנים האחרונות 2019 וממש עכשיו 2023. והסתכלו על 500,000 חולי סוכרת בעולם וישבו אותם לעומת אוכלוסייה שהיא לא אוכלוסייה חולת סוכרת. בדקו מה הסכנה שלך כחולה סוכרתי לחוות מחלה בעורקים הכליליים? פי 2 מהאדם הלא סוכרתי. מה הסיכוי שלך למות מאירוע לבבי אם אתה סוכרתי לעומת לא סוכרתי? פי 2.3. מה הסיכוי שלך לחוות שבץ מוחי? רקמת המוח סובלת כמו רקמת הלב מחסימה בממטרה, בצינור, והדשא הופך לא ירוק, והפגיעה יכולה להיות יציאה שלמה ממעגל החיים, עם שיתוק של פלא גוף, עם אפזיה, חוסר יכולת לדבר. חולה סוכרתי חווה את הסיכון הזה פי 2.3 מאשר חולה אחר, לא סוכרתי. היום, ואני חושבת שזה דבר נורא חשוב, שאתם כמטופלים תהיו מנהלי האירוע, הקייס מנג'ר. כשאתם מאובחנים ממחלת הסוכרת, חובה שלנו כמטפלים, והיום גם חובה שלכם כמטופלים, לשאול את השאלה לפחות בביקור אחת לשנה. איזה חולה סוכרת אני? אני חולה סוכרת מסוג 2 בדרגת סיכון בינונית, גבוהה או גבוהה מאוד. זה לא כדי להפחיד אתכם. זה כדי למצוא ולוודא שאתם אכן מטופלים בהתאם לרמת הסיכון. כי היום הדרישה שלנו כמטפלים, והיום זה כבר לא רק רופא המשפחה או האנדוקרינולוג או מומחה הסוכרת, זה גם בתוך אותו קשר נמצא גם רופא העיניים ורופא הכליה הנפרולוג ורופא הלב הקרדיולוג ורופא הנוירולוג. אז אנחנו צריכים להכיר אתכם ולדעת במדויק האם המטופל שעומד מולי הוא במשך שנות סוכרת 5, 10, 15 שנים? האם כבר מעבר למחלת הסוכרת יש עוד גורמי סיכון? מה גילו? האם יש לו גם לחץ דם? אתם רוצים מחר שבתיקים שלכם יהיה רשום סוכרת מסוג 2, שנת 2023, אני היי ריסק. למה אני היי ריסק? כי אני לדוגמה מעל 10 שנים עם המחלה. או אני גם מעשן ואני גם סובל מהשמנה, לדוגמה. או לדוגמה, אני אדם בסיכון גבוה מאוד, כי כבר עברתי אירוע מוחי חולף. או כבר יש לי סטנט בלב. או לדוגמה, הרופא שלח אותי לבצע בדיקת איסוף שתן לחלבון, והוא מצא שיש לי חלבון עודף בשתן. רגע, אז אני לא רק חולה סוכרת, אני חולה סוכרת בסיכון גבוה. זו דרישה מאוד נכונה כמנהלי המקרה שלכם, להיות מודעים לזה, שאתם מול הרופא יודעים בדיוק את רמת הסיכון שלכם. לא כדי לחשוש, כי יש לזה דרכים לטפל. אתם צריכים לבקש שתתבצע בדיקה של שתן לחלבון, אם זה לא קרה פעם בשנה, כן, תדרשו אותה. אתם צריכים לשאול לגבי טרשת העורקים, דיברתי על הדופן הפנימית של כלי הדם. האם דוקטור, אנחנו עשינו איזה בדיקה בשנים האחרונות, כדי להבין האם לי כבר יש בתוך הגוף עדות לטרשת עורקים, לתהליך של שקיעה של כולסטרול ותאי דלקת בכלי הדם. זה לא חייבת להיות בדיקה פולשנית, זה לא צריך להיות צנתור, זה גם יכול להיות אולטרסאונד פשוט של דופלר עורקי הצוואר שמדגים אם יש רבדים טרשתיים. האם אני אדם שמקוטלג בסיכון גבוה, כי בשריר הלב שלי רואים שינויים
על רקע מחלת הסוכרת או גורמי סיכון אחרים? האם בתשובה של האקו שלי יש עדות לעיבוי של דופן שריר הלב שלי? ובהתאם, האם אני בסיכון מוגבר? אני רוצה לדעת מה דרגת הסיכון שלי. כשמסתכלים בסטטיסטיקות למיניהם, זה מאמר שפורסם בעיתון מאוד מכובד של הרפואה הפנימית בלנסט לפני 8 שנים, הוא ראה שלמעשה אחרי סדר גודל של 5-5.5 שנים, חולי סוכרת, כמעט 20% מתוכם, 5 שנים, מזמן האבחון, כבר יחוו חלק מהאירועים האלה, כמו התקף לב, כמו שבץ מוחי, כמו אי ספיקת לב, כמו מחלה חסימתית ברגליים של כלי דם. אנחנו מדברים על פרק זמן שהוא לא ארוך, 5 שנים, ואנחנו מדברים לא אחת על אנשים שכבר קראו להם חולי סוכרת, הם שנה, שנתיים הסתובבו עם פה יבש, עם השתנה מוגברת, עם רמות סוכר גבוליות, או אפילו לא בדקו. ככה שיכול להיות שעוד יש והתווספו שנים שהם אפילו היו סומה להבחנה של מחלת הסוכרת. אנחנו נדבר קצת על הנושא שהוא הנושא של אירוע מוחי. דיברנו על צינורות, ואתם רואים את הצינורות שמזינים את הרקמה של המוח. הצינורות האלה, כמו שדיברתי על האפשרות לדגום אותם באולטרסאונד, כלי הדם האלה יכולים חלילה ברגעים מסוימים לחסם. גוש השומן שנמצא שם יכול להינתק, להיקרה, לעוף במעלה הכלי דם הזה ולחסום כלי דם קטן יותר, והוא זה שצריך לספק את החמצן למוח, לא מספק אותו. ואין מעקף כזה או אחר שיתרום כרגע לרקמה כדי שתחיה. ואז הפסקת דיבור, בלבול בדיבור, איזשהו קושי בהנעת הידיים או הרגליים, עד אפילו שיתוק. אנחנו קוראים לאירוע הזה אירוע מוחי איסקמי. יכולים להיות גם מצבים של קרע בכלי דם ודימום תוך מוחי, אותו דבר תהיה גם הפרעה לרקמה המוחית לתפקד, וזה נקרא אירוע מוחי המורגי. יש סיבה נוספת, והיא לא מעטה בחולי הסוכרת, שהם על רקע דווקא בעיה לבבית, מפתחים קצב לב לא סדיר, חלקכם אולי מכירים את הנושא שנקרא פרפור של הפרוזדורים בלב, ויכולים להיווצר, שימו לב כאן, לגוש הגדול הזה שנמצא באמצע האוזנית בעלייה בלב. והגוש הזה חלילה וחס, אם נודד, יכול לייצר שבץ מוחי גדול. ככה שסיבות בחולי סוכרת לשבץ מוחי הן מאוד משמעותיות, וכדאי שתכירו את הסימנים האלה, תחושה של שיתוק, איזשהו סחרור פתאומי ולא ברור, משהו בריאה, מה קורה? אני כמו רואה כפול, אני רואה מטושטש, אני לא מבין מה קרה. זה יכולה להיות הופעה של תסמין שהוא תסמין של אירוע מוחי, ודיברנו גם על הקושי בדיבור. אז 25% מהמטופלים ממחלת סוכרת לאורך ציר הזמן יפתחו שבץ מוחי או אירוע מוחי חולף. הפוך נלך, מכל חולי השבץ מוחי, שליש מהם, כמעט שליש מהם, הם חולי סוכרת. וזה חשוב מאוד להכיר את הנושא, להיות גם מודעים לסימפטומים וגם להבין שבחולי סוכרת הסיכוי הוא שזה יקרה בגיל צעיר יותר, ולצערנו עם תוצא נזק מוחי גדול. חולה סוכרתי שעבר אוטם מוחי, יש לו נזק משמעותי שיכול להוציא אותו ממעגל החיים. חולה סוכרתי נמצא בסיכון מוגבר לייצר אפילו אוטמים קטנים שקטים שלא באו לידי ביטוי בהתנהגות שלו ביום יום, אבל כשהם יתווספו אחד ועוד אחד ועוד אחד אחר, הם יתחילו לפגוע לו ביכולת התפקודית, הקוגניטיבית, הזיכרון, ואפילו לימים דמנציה. נשים
נמצאות בסיכון, ואפילו מתחת לגיל 55, ועיקר, רובסט, מעל 88% מהאוטמים הם החסימות של כלי הדם, ולאו דווקא הדימום, מה שקראתי לו השבץ האיסכמי. היה מחקר שבדק בעצם איזושהי מניעה של ההתנהגות הזו של האוטמים הקטנים, של הכלי דם הקטנים, והסתכלותית רצו לבדוק בעצם מה קורה. סכרת הייתה גורם סיכון בלתי תלוי לאוטמים קטנים כאלה, בגיל צעיר, עם מצרויות בכלי הדם תוך מוחיים, באזורים שונים במוח. ואתם רואים, לסוכרתיים היה פי שתיים יותר סכנה לעשות אירוע חוזר, להגיע לשבץ שיכול להיגמר גם במוות. בואו נסתכל קצת על מה שקורה בארץ שלנו, במדינת ישראל. אם אנחנו מסתכלים על הדוח של שנת 2020, היו בישראל מדיווח של המחלקות הנוירולוגיות 18,373 מקרים בשנה אחת. וסוכרת הייתה גורם הרקע השלישי בשכיחות שלו במופע של שבץ. יתר לחץ דם, יתר שומנים בדם וסוכרת. כשאנחנו מסתכלים על שבץ איסכמי, 40% מהמטופלים, 40% מהמטופלים היו חולי סוכרת שחוו שבץ איסכמי. אתם מבינים את המספרים הגדולים. אז בואו נזוז קצת לאופטימיות, וכן נבין שהעשור האחרון בישר לנו בתקופה הזו דברים שהם באמת פורצי דרך בטיפול באיזון סוכר, אבל לא רק, במחלות שקשורות לנזק מסוכרת מקרו-וסקולרי. אני מראה לכם פה תמונה של שתי משפחות, שמעתם עליהן כבר בהרצאות קודמות, ה-GLP-1 וה-SGLT-2, שתי משפחות, לא צריך להגיד שמות של תרופות, אבל שימו לב על תוצא אחד מאוד מרשים, כשאנחנו מסתכלים על מחקרים, אנחנו רואים קו אחד באמצע מקווקו. הקו המקווקו אומר ככה, אם תהיה תוצאה מצד ימין, התוצאה אומרת שהטיפולים הישנים המקובלים טובים יותר. ואם התוצאה תנוע ויהיה סימן אדום מצד שמאל, משמע שהטיפול החדש יעיל טוב יותר במניעה של אותה מחלה. יש פה תוצאים נפלאים לשתי המשפחות האלה, בהפחתת שילוב של אוטם, שבץ מוחי ומוות, הפחתה של מוות מכל סיבה קרדיו-וסקולרית, אבל רציתי פה לחדד לכם את ה-GLP, רצפטור אגוניסט, ששמעתם עליהם, הם היום גם פומיים, גם בכדור, אבל הם גם בזריקה, הפחתה של 17% מובהקת בשבץ מוחי, המשפחה השנייה, SGLT2, היא זהה לתרופות הישנות, אבל זו, ה-GLP, היא יעילה יותר בהורדת הסיכון לשבץ מוחי. החלק האחרון שאני ארצה לתרום למפגש הזה, הוא העולם האמיתי. לקחו ובדקו קבוצה אחת שציינתי בפניכם קודם של ה-GLP-1 רצפטור, לעומת קבוצה אחרת קיימת של תרופות לאיזון סוכרת. וזה לא משנה כרגע איזה מהסוגים האלה מקבלים המון בארץ, ונתנו לרופאים בקהילה לבחור לחולי הסוכרת, אתה רוצה לתת את זה או את זה? עקבו אחרי החולים לאורך זמן. רצו לראות האם בזמן הבחירה של משפחה אחת לעומת משפחה אחרת לאיזון מחלת הסוכרת, מלבד להפחית את רמות הסוכר, היו תוצאים אגב המצב של שבץ מוחי. ותראו איזה פער תהומי נפתח. בין אם אלה היו חולי סוכרת שעוד מעולם לא חוו התקפי לב, או שבץ מוחי, או צנתורים, לבין כאלה שכבר היה להם אירוע קודם, בשתי הקבוצות, תוך שנתיים וקצת, נפתח פער מובהק
יתרון במניעת שבץ מוחי בחולים שקיבלו את משפחת ה-GLP רצפטור אגוניסט. זה שינה קווים מנחים של 2021, אפילו באיגודים כמו איגודים של שבץ, לא איגודים של סוכרת, יש היום בהחלט דגשים חולים שחוו בעבר או חולים בסיכון לשבץ, צריכים לקבל משפחות מסוימות למניעת שבץ נוסף. תודה רבה לכם, ואם יש שאלות, בבקשה, גם המייל שלי. תודה דוקטור עידית, ממש מקסים. יש מספר שאלות, יש שאלו על טייפ 1, כאילו את תמיד הזכרת את הטייפ 2, אבל גם בדרגות הסיכון את מופיע שם טייפ 1, האם מה שדיברת תקף גם כן כלפי טייפ 1? כשאנחנו מדברים על המחקרים שראינו את התוצאים של GLP, ביתרון בהפחתת שבץ לא נכללו חולים מסוכרת מסוג 1. אנחנו כן יכולים לדבר על התרופות האלה, אם יינתנו במקרים מסוימים, אולי דווקא בהתוויה של השמנה, אבל לדבר על תוצא קליני של הפחתת שבץ מוחי, התקפי לב מוות, התשובה היא לא. לא נבדק. לא. לא. תודה רבה על המילים היפות. אני רואה הערות, אז תודה. כן. עוד שאלה, האם הדברים האלה רברסיביליים? מי שיש לו כבר נגיד אתירומה, יש לו חסימה חלקית והוא שומר, האם מאוזן, האם זה יכול להחזיר אחורה? וגם כן התפקיד של התזונה הנכונה במניעת האירועים האלה. אני חושבת שאני אתחיל מהשאלה השנייה, תזונה נכונה ופעילות גופנית, זה כל העניין. מדינת ישראל, פרופסור שעדה יכול להגיד לכם יותר טוב מני, ילדים במדינת ישראל היום באחוז השמנה מדאיג ביותר. אפילו אם משווים אותם היום לאירופה או למדינות אחרות, אנחנו במקום לא טוב. ואם אנחנו מגיל מאוד צעיר מחנך אנשים לתזונה נכונה ופעילות גופנית לא יושבנית, מה שאנחנו רואים ילדים היום בפלאפונים, או ילדים היום הבחירה שלהם היא מול מחשב, אנחנו חד משמעית אולי אפילו נמנע את מחלת הסוכרת, וההרצאות האלה תהיינה לאוכלוסייה הרבה יותר קטנה. לגבי נסיגה, לגבי היכולת לייצר דלתא חזרה, אני חייבת להגיד שעד היום במחקרים יש לנו כבר בלימה של תהליכים. אחד מה-GLP-1 עשו מחקר על עורק הקרוטידי, והם הראו שבמעקב על אותם מטופלים כשקיבלו טיפול בהזרקה, הייתה עצירה של הטרשת. לגבי נסיגה, אני אגש רגע לתחום אחר, להורדת הכולסטרול, ואני חושב שכולכם, אני לא שמתי לב לכל התכנים להיום, אבל חולי סוכרת נקודה צריכים להיות גם עם רמות כולסטרול מאוד מאוד נמוכות. וכן, היום אנחנו יודעים שכשאנחנו חוצים את המספר מינוס 55 ומטה LDL כולסטרול, יש עבודות ב-MRA, יש עבודות בצנתורים עם אייבוס, יש עבודות במה שנקרא OCT, כמו שאתם מכירים פה, בדיקות בעיניים, אנחנו רואים תרשת נסוגה, והיא גם אלגנטית נסוגה, לא ההסתיידויות שבה אלא גושי השומן. אבל שם זה בנושאים שקשורים גם לרמת ה-LDL כולסטרול, שהוא קריטי מאוד בחולי סוכרת. יפה מאוד, הרצאה מאוד מעניינת, תודה, ענינו כבר תודה לכם, על רוב השאלות, תודה רבה. לכולם, להתראות. להתראות.